عشان يغدان؟ زولها 1000 شكل، 1000 روبيس لخا ميوت يا كار. كان اخرها شكل ازاي؟ كل ما اجيك اما يعني انت اخ اخ فريم بما سلطي شلان شي ازاي ما شو انتبه تصخ لצלם כדי לא לשכוח את זה כי זה לא... לא יומן נשאר לך свастика. Раз свастика. Свастика, ну... Что? Кто попал на золото нам? Раз свастика. Донация? Маза. Ты слышал маза? Там не знаю, где мы нация. אבל נכון שהתחלת כבר להתעלם מהצפצוף הזה? נכון שזה כבר לא מעצבן? זהו. אחרי חודש פה, אתה תוכל אפילו לעשות מדיטציה בצפצוף הזה, תאמין לי. אתה לא תשמע אותו בכלל, זה יהיה חסר לך בארץ. יש בזה חירוף, כן? לא?